אני היום בת 65, מרגישה הרבה יותר טוב מה שהרגשתי לפני 5-6 שנים. חזרתי לעצמי ואפילו יותר טוב. שמי ענתי, אני מטפלת מים, בעבר הייתי דולה 10 שנים. הייתי ענם אנרגטי כל החיים, ואיכשהו במהלך השנים עברתי את גילאי ה-60, אני כבר 65. היו תקופות שהתחלתי להרגיש כאבים קצת במפרקים, אם עבדתי במחשב, בעיסויים כדולה. באיזשהו שלב כאילו הסכמתי לגיל שלי ולהפרעות הגיל שלי, עד שפגשתי את הדנסיטי. הדנסיטי זה סידן אמורפי שיש לו ספיגה הכי גבוהה בעולם, בגוף. אני גם יכולה להגיד שלא רק שאני מרגישה טוב, אני הולכת לבדיקות פעם בשנה, שנה וחצי, למכון מור, של צפיפות עצם בגיל שלי ובייחוד למטפלי מים. יש בריחת סידן מאוד מאוד גבוהה, כי יש לחץ הידרוסטטי על המים, על הכליות. וכל פעם שהולכת למכון מור, היא אומרת לי, מה את עושה? אף פעם לא יורדת מה-103% שלך. לא ירדתי ל-96, שגם 96% זה תקין לגיל שלי. אני לא יורדת מה-103%. חד משמעית זה. הרבה מקורה שאני לא לקחתי, ואחרי יום או יום וחצי אמת לבעלי, נראה לי שאני מתבשלת עם איזה משהו, אני מתחילה להרגיש תשישות, זה לא אני. ואז פתאום הכל נותנת לו, וואי, לא לקחתי יום וחצי, דנסיטי. לגוף יש פי-אג' טבעי, יש לו יכולת טבעית לאזן ולרפא את עצמו כשהוא משתבש ממשהו. ואני כימאית בעבר שלי, הייתי 25 שנה כימאית. המוצר הזה הוא פשוט לוחץ במערכות, הוא פשוט מזכיר למערכות הטבעיות של הגוף, שהן יודעות לרפות את עצמם. הוא מביא אותם לפי-אג' מאוזן, לפי-אג' 7, ואז המערכת של הגוף יודעת לאזן את עצמה מחדש. היו אפילו בתקופת הקורונה חולים שהחלימו עם מחלות רקע מאוד מסובכות, החלימו כי קיבלו את התרופה הזאת כתרופת חמלה, ואותם חולים החלימו והלכו הביתה. זה מוצר טבעי שהוא למעשה פריצת דרך. זה תוסף תזונה. לא צריך שום אישור רופא או מרשם. המהפך שאני יכולה להגיד על עצמי חד משמעית, זה שאני היום בת 65, מרגישה הרבה יותר טוב ממה שהרגשתי לפני 5-6 שנים. אני ממשיכה לקחת, אני ממשיכה לצרוך את זה. חזרתי לעצמי ואפילו יותר טוב. אני שמחתי לשתף מהניסיון האישי שלי, מהסיבה שאני רוצה שעוד אנשים ידעו שיש לא תרופות, שיש תוספי תזונה שמשנים חיים, יש תוספי תזונה שנותנים איכות חיים, לא לוותר על זה. זה שווה את זה, זה עושה שינוי בחיים, אתם תברכו. ואני מברכת את האדם שימציא את זה.